הרבים עשו לי את זה כי לא נותנים לי לעלות להר הבית. בוא, סלם אותי. קיבלת אבן? כן, לא, תעשו ממני לינץ'. ערבים טרוריסטים כי לא נותנים ליהודים לבנות את בית המקדש. לא נותנים ליהודים לבנות את בית המקדש. ערבים פצעו אותי. ערבים עכשיו פצעו אותי כי לא נותנים ליהודים. איך זה קרה? ערבים עשו לי לינץ'. איך זה קרה? ערבים עשו לי לינץ' עכשיו ברחוב השלשלת בדרך לבית שלי. ערבים טרוריסטים עשו לי עכשיו לינץ' בדרך לבית שלי כי לא נותנים לבנות את בית המקדש. אנחנו דורשים שיתנו לנו לבנות את בית המקדש. בסדר, אז אומרים בואו עכשיו תוריד את הפינטה. ערבים בטרוטים לא נותנים לעלות להר הבית בדרך לבית.